אנחנו רוצים בערב החשוב הזה להקדיש את כולו לאנשים שאני חושב היום הם בחזית, לא פחות מהרופאים, ועושים הכל למען עם ישראל, וזה לשוטרים ולשוטרי משטרת ישראל. שוטרות ושוטרי משטרת ישראל, אנחנו כל כך אוהבים אתכם, שאתם נמצאים שם בדרכים, שומרים עלינו, מצילים חיים, עושים סדר, נותנים לנו להיות כאן בארץ, בארצנו הקטנה, בביטחון. אצלכם אין חופשות, אין לכם יום, אין לכם לילה, אין לכם חגים, אין לכם סוכות, אין לכם ראש השנה, לא היה לכם כלום. אתם מסביב לשעון, אתם בשבילנו, בשביל עם ישראל. אבל אתכם לא קלה, ופעמים רבות גם אתם מרגישים שאתם לא מתוגמלים. ולא רק זה, לאחרונה גם אנשים קצת באים אליכם, אני לא יודע איך, חס ושלום בטענות. אז תדעו לכם שאנחנו כאן בערוץ 20, ממש, ממש אוהבים אתכם. ועם ישראל איתכם. ואנחנו כן מעריכים כל מה שאתם עושים. ואתם השוטרים שלנו, ואנחנו אוהבים אתכם. אז הסרטון הזה הוא בשבילכם. אנחנו שוטרי נתיבות של מרחב נגב של המחוז הדרומי, מאחלים חג שמח לכל עם ישראל. אנו שוטרי אגף התנועה, סיירת אופנועים ארצית, מאחלים לכל עם ישראל חג שמח, שמרו על עצמכם, על בריאותכם, ונסיעה טובה. אמן יסם נגב במחוז הדרומי, מאחלים חג שמח לכל עם ישראל. אנחנו שוטרי המשל"ט במחוז חוף, כאן בשבילכם, כדי לשמור על בריאותכם, ומאחלים לכם חג שמח. פרזניקה מלכה לזוגות כולם עם טובכם שוטרי תחנת בית שאן מאחלים לכם חג שמח בשמחה, אנחנו שוטרי אגף התנועה מאחלים לכם עם ישראל חג שמח, תצמדו להוראות שימרו על עצמכם ובכלל חג שמח אנחנו שוטרי יחידת שיטור ימי מחוז חוף, כאן בשבילכם כדי לשמור את בריאותכם חג שמח מתחנת גולן. אנחנו כאן שומרים על בריאותכם וביטחונכם. חג ישראל, חג שמח, מועדים לשמחה, שנה טובה. מאחלים מאתן מחוז שי. אנחנו כאן איתכם, בשבילכם, תמיד איתכם. אוהבים אתכם, שיהיה חג שמח. חג שמח! אנו שוטרי התנועה של מחוז שי. מאחלים לכל עם ישראל חג שמח ומועדים לשמחה. שמרו על עצמכם בדרכים. אנחנו כאן לשמור על בריאותכם וביטחונכם. חג שמח. חג שמח לכל תושבי מדינת ישראל, אוהבים אתכם ושומרים עליכם שוטרי תחנת רעד. אנו שוטרי סיירת אופנועים ארצית באגף התנועה, מאחלים לכל עם ישראל חג שמח, שמרו על עצמכם בדרכים ושמרו על בריאותכם. אנחנו שוטרי תחנת מעלה אדומים, מאחלים לעם ישראל שישמרו על עצמם בדרכים. אנחנו כאן שומרים על ביטחונכם. כן, שוטרים יקרים ואהובים, אנחנו מעריכים את כל מה שאתם עושים. אנחנו יודעים שהזמנים לא קלים, ואנשים לפעמים קצת מתבלבלים. אבל אנחנו כאן בערוץ 20 אף פעם לא התבלבלנו. אנחנו יודעים, מעריכים ואוהבים אתכם בכל רגע ורגע. תודה רבה לכל שוטרי ישראל. תודה רבה.